שבע וחצי, עולה ויורד, נהיה יותר קטן, יותר קטן. נהיה יותר ויותר צעיר. כן, אני עוד מעט תמיד ליפול עליכם ועוד קצת. מה פתאום? זה הכיף שלנו, יש לך אתה מדבר. עד 120. הכל בסדר. זה נורא כיף. ואני רוצה להגיד תודה ולחיים, ובעזרת השם שנהיה רק בריאים. מזל טוב! מזל טוב! שבת שלום. חיים, שבת שלום. חיים, שבת שלום. אבא עד 120. בגלל שהזאת את השולחנות עכשיו קדימה. עדיין, זה הכי גרוע. לא, ככה הוא מעל השולחן, אבל עזבנו את זה בגלל...